דוקטור אפרים, ראש המגמה לגיאוגרפיה של אזורי אסון באוניברסיטת חיפה וגם יושב ראש ועדת ההיגוי הממלכתית להיערכות לרעידות אדמה. שלום לך. ערב טוב. מדינת ישראל הייתה מוכנה למלחמה בצפון? היא הייתה מוכנה כמו שהיא מוכנה לרעידת אדמה, התשובה היא לא. התשובה היא לא. בואו נעבור עכשיו אחורה, ואיפה היו הכשלים, איפה היו הפגמים העיקריים, וממש נפרוט את זה לפרוטות. בואו נתחיל עם מוכנות העורף. אני חושב שהנקודה המרכזית הייתה שמדינת ישראל לא התכוונה להילחם. מדינת ישראל למשל הכינה תרחישי ייחוס למלחמה שהיא לא האמינה במילה אחת. הרי סך הכל קרה פרט קטן מתוך תרחיש ייחוס שלם וכבר נתגלו ליקויים. כן. אם אני מבין אותך נכון, מדינת ישראל אולי מאז הסכמי אוסלו בעצם לא ראתה את עצמה במצב של מזרח תיכון חדש, מזרח תיכון אחר, הולכת למלחמה? אני מנחש שכך הדבר, כי אחרת אי אפשר להבין לא את חוסר האמון בתרחיש הייחוס שלקראתו מתכוננים, את חוסר האמון בארגון שמכינים. למשל, אחד מהדברים היה זה איחוד מחוזות של פיקוד העורף. כן. כחודשיים לפני המלחמה. חודשיים לפני המלחמה? חודשיים, במאי. מחוז חיפה עם מחוז הצפון. עם מחוז הצפון. זה לא מישהו שמתכונן למלחמה, הוא לא עושה איחוד מפקדות. ערב. אז איך זה קורה? מה זה ליקוי? כך גם הימ"חים. כך גם המקלטים. אני אקח דוגמה ממקום אחר שבו המערכת הממשלתית מתכוננת. אירועי גוש קטיף. כשהמדינה התכוננה לאירועי גוש קטיף, היא לקחה את זה ברצינות. היא הקימה מנהלת? הקימה מנהלת. היא תכננה כל מיני אפשרויות. היא הכינה כוחות, היא ציידה אותם, עשתה להם התאמה מוחית, היא תרגלה אותם בדרכים שונות, וזה הצליח להפתעת כולם. כי ככה זה כשמתכוננים ברצינות. למלחמה התכוננו לא ברצינות. אבל תן לי להבין, אתה מתכוון להתכונן למלחמה ספציפית? לא, למלחמה בכלל, כן. ולמצבי חירום קיצוניים בפרט, על משקל קל וחומר, מדינת ישראל, על פי מיטב שיפוטי, לא מוכנה לרעידת אדמה. אני בתחום הזה, לפחות אני יודע להגיד את זה ממש במספרים עד איזה מינה, עד איזה מידה, ומותר לי כי אני מופקד על זה. כלומר, אני מעיד על דייסתי הרעה. מדינת ישראל באותה מידה איננה מוכנה למגה פיגוע מאותה סיבה. כי מגה פיגוע וחומרים מסוכנים שפורצים מחוץ למכלים שלהם במפרץ חיפה בגין מלחמה או בגין פיגוע או בגין תקלה מייצרים אותם מצבים. לא מוכנים לזה, לא מוכנים גם לזה. זאת אומרת, העובדה שהמלחמה הזאת הסתיימה, והנה אנחנו בשש אחרי המלחמה, ללא פגיעה במפעלים הפטרוכימיים, במפעלים עם חומרים מסוכנים אחרים באזור מפרץ חיפה, בגדר של נס. נס בוודאי לא שכל. ומה היה צריך לעשות כדי שהשכל יגבר על המזל? במקרה הזה? בראש וראשונה, להאמין שיש סיטואציה כזאת, ושהתחילו כן. להאמין חלק, גם כן חלק, עם כפייה, בכך שעלולה לתקוף רעידת אדמה את ישראל, לנתח את הסיכונים באמת, בלי לחנטרש, כי מספרים סיפורים שהם משוללים כל יסוד. למשל? למשל, אחד הסיפורים היה החומרים במפרץ, באחד המיכלים המאוד מאוד מפורסמים של מיכל האמוניה, כשהודיעו לציבור וגם לממשלה שהמפרץ ריק, היו בו כ-7,000 טון. אנחנו עשינו על זה ניתוח במסגרת אקדמית. לפי מיטב ידיעתי, הרחב והמקיף ביותר שנעשה אי פעם במדינת ישראל בהקשר זה על ידי אנשים שהמקצוע שלהם הוא התמודדות עם אפרנים, מצבי חירום קיצוניים, כן. ולא כימאים, והתוצאה הייתה ש-2,400 טון אמוניה מייצרים, במרכאות, 17,000 חללים, 77,000 פצועים, מהם 25,000 קשים, שכנראה ימותו בהיעדר טיפול רפואי בזמן. זאת הייתה דוגמה. שללו את זה.
אז אם 2,400 טון מייצרים את מה שתיארתי, חשוב, צבר חשוב, מה מייצרים 7,000 טון, אי אפשר להגיד שזה ריק. כן. דרך אגב, יקחו בבקשה את כל הפקודות, את כל הנהלים, את כל ההרשאות לאורך השנים, כולל השנה. מה היה כתוב שם? תוך כמה זמן מהיווצרות או מאסקלציה חירומית מצמצמים את המלאים במפרץ? מבלי לחשוף סודות, כמה עשרות שעות. במציאות, מספר שבועות לא הספיקו. כן. הנה לכם דוגמה. כלומר, מדובר פה בסדרי גודל, זה לא איזשהו תיקון שאפשר לעשות תוך כדי, או אי הבנה של מישהו. זהו פגם מוחי. אז זהו, זה מה שאני רוצה, לפני שאני אדבר לפתרונות, מאיפה זה נובע? אתה לא פסיכולוג ואתה לא... לא, אני לא... מאיפה זה נובע? איך מדינת ישראל מרשה לעצמה, כשלחיזבאללה יש אלפי טילי קטיושה במרחק של קילומטרים ספורים מאיתנו, להיות במצב שבו המקלטים לא מוכנים, עד רבה כשהיא יוצאת למלחמה, לא להכין את העורף לכך? כי אם לא צפויה מלחמה, לא צריך להתכונן לא בתחום החומס. חומרים מסוכנים. החומרים המסוכנים, ולא עם מקלטים, ולא עם ימחים, ולא עם כוחות בחזית, ולא עם כוחות בעורף, ולא עם תוכנית פינוי של אוכלוסייה. דרך אגב, בהרבה מאוד מהסוגיות שתיארתי, מלח, משק לשעת חירום, הכין במשך 50 שנים, מערכות שלמות, הכין את העיריות, כולל רק בשנה האחרונה היו כמעט 100 תרגילים, בקשר של רעידת אדמה, אבל זה אותו דבר. הכינו, רק מה, מי שלא מאמין שתתרחש עליו מלחמה, הוא גם לא מפעיל את מה שהוא הכין. לא הפעיל את מה שהוא הכין. מה התוצאה? שהתחילו קומבינות. זה לא לאלתר, מאלתרים על סמך ידע. בורים עושים קומבינות. וכשהתחילו לעשות קומבינות, אז הגיעו לכל מיני מקומות, ממש התרחקו עד ניצנים. מדינת ישראל הכינה, זה לא סוד כבר היום, קרוב ל-200,000 מקומות לשיכון עקורים. למלחמה, הייתה מלחמה, היא לא הפעילה את התוכנית. ניסתה לסדר בתי מלון, זה הפרצוף, ככה אנחנו נראים. זאת התוצאה. אוקיי, עכשיו אני זוכר שגם כשפרצה כבר המלחמה, אמרת, יש מה לעשות, אפשר עוד לעשות, לא התכוננו לפני המלחמה, בוא ניתן את הפתרונות המיידים במהלך הימים הראשונים. מה אפשר היה לעשות אז שלא נעשה? בראש ובראשונה, זה לא בראש ובראשונה, אלא צריך היה בו זמנית, לפעול בצורה נמרצת מאוד לצמצום המלאים. לכמה? למה שהגיע אחרי 4 חודשים, סליחה, 4 שבועות. כן. לזה היה צריך להגיע... ביום הראשון. בימים הראשונים. בימים הראשונים. בואו נהיה ריאליים. כי בכל אופן, המלחמה הזאת, מישהו חשב שעל מלחמות, זה גם כן כתוב, שהמערכת המודיעין תיתן לנו התראה של כמה יממות. אז היא נתנה לנו התראה בערך של כלום, ולכן גם... כל הזנב שנגזר מזה לא יכול היה להתרחש. אז נניח, פעם אחת היה צריך לצמצם את מחוללי הנזק. להוריד מלאים. והתשובה לכמה, מה שהיה בסוף המלחמה, אף אחד לא מת כאן ממחסור כלשהו. אז שיפסיקו לבלבל את המוח על מה זה נקרא רמת מלאי מינימליסטית. כן. דבר השני, גם אז דרך אגב נשאר לא מעט מיותר. ומי שרוצה להתווכח, אז בואו נעשה את זה בפורום, נניח לא כל כך פומבי, כי אז נדבר לעניין ולא בכל מיני פרזיולוגיות. הדבר השני, היה צריך להכשיר את האוכלוסייה. פיתחנו מערך להכשרת האוכלוסייה לסיפור השרידות שלה, שההכשרה היא 24 שעות. כל הזמן, כשאני מטיף לדבר הזה יחד עם חבריי, אומרים, אין זמן. אין 24 שעות, 100%, כאן ישבו אנשים 24 יממות, וגירדו, עשו כלום. לא היה זמן, היה צריך להכשיר אותם. שם מלמדים בדיוק
לא להיקלע לדברים שאנשים נקלעו אליהם מעזרה ראשונה רפואית ותמיכה נפשית, כל, במקום עכשיו את כל הלהקות הפסיכיאטרים והפסיכולוגים, אז כשזה מתהווה, לא לחבות עכשיו שריפות ענק בתחילת שנת הלימודים, אלא אז לחבות שריפות קטנטנות. ואת זה אפשר לעשות תוך 24 שעות? כן, ודאי. דרך אגב, נשיא האוניברסיטה אישר, יחד עם הנהלה, אישרו תוכנית כזאת, הוא היה מוכן שהאוניברסיטה תיקח על עצמה לגייס 1,000 סטודנטים ואנשי סגל, ולעשות את ההכשרה הזאת, ולהעמיד את מתקני האוניברסיטה למען המטרה הזאת. כן. אני חושב שזה היה דבר יוצא מן הכלל, דוגמה ראויה של אקדמיה שצוללת ממגדל השן במגדל הגבוה בקרמל אל האנשים ותורמת ממה שיש לה, ידע. שם המשחק הוא ידע. בהרבה דברים שאומרים, זה השם והוא השם. זאת סוגיה פרובלמטית, כי האשמה היא אם יש כוונת זדון. רוב האנשים הם פשוט בורים. במקום לחטט עכשיו בכל מיני פצעים ולעשות כל מיני אימפרוביזציות נוספות, שיבואו לתוכנית גיאוגרפיה של אזורי אסון וילמדו שם. זהו, בהקשר הזה רציתי לשאול אותך, אם כבר דיברת על האקדמיה, בוא תספר לנו על התוכנית הזאת. מה זה התוכנית? לומדים להתמודד עם אסונות? גיאוגרפיה של אזורי אסון מנתחת ניתוח אמת. סיטואציות של קטסטרופות או מקרי קיצון היפותטיים שרובם קרו בעולם. לא דמיוניים. לא, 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 ההפך. אנחנו מאוד מאוד נשמרים לא לחרוג מעבר למה שכבר קרה, או כדוגמתו, או הרמוניקות של הדבר הזה, ומנסים לנתח באמת. לא להעביר את זה דרך פילטרים של ראיית מציאות עקומה, וכושר המענה, אלא לפרוס את הבעיות, לפרק אותם למרכיבן, לנסות להבין את התהליכים, להבין את הדברים שחוזרים על עצמם, ולהרכיב מענה ושיקום, ורוב התוכנית עוסקת בפתרונות ולא הבעיות שמחוללות. נדמה לי שאחד התסריטים שחוברו במסגרת התוכנית הזאת היה סצנריו של טרוריסטים שמשתלטים על מיכלית שנושאת אמוניה ומגיעה לנמל חיפה. נכון. אגרי ויקינג, מיכלית שנושאת כ-8,000 טון אמוניה, מגיעה לנמל חיפה. דרך אגב, היא פוקדת את נמל חיפה למעלה מ-10 פעמים בכל שנה. למעלה, הרבה למעלה מזה. כן. כלומר, זה דבר תחוף, תדיר, היא חונה כמה עשרות שעות. לעתים העשרות שעות האלה זה בערך 50, 60, 70, ומפליגה לה. והנה, לפי התרחיש שלכם, ולפי התרחיש שלנו, טרוריסטים השתלטו על מכמורתן, זה ספינת דייג, לא משנה באיזשהו תהליך, והתפוצצו על האונייה הזאת. זה המגה פיגוע שהזכרת. כן, וכתוצאה מהדבר הזה, מהפיגוע הזה, השתחררו כ-2,400 טון אמוניה, ואחר כך עוד קצת נוספים, אבל זה הגוש העיקרי, והם גרמו נזק בהיקף על פי כל בשימוש בכלים הכי שמרניים שיש במדינת ישראל, 17,000 הרוגים, 77,000 כן. פצועים. ואנחנו, בזמן המלחמה, הצענו אחד הדברים, זה לעודד אוכלוסייה לפנות רצועה מסביב לאזורי התעשייה ברדיוס של 6 קילומטר, ולהגיד לאנשים, אם יש להם פתרון מחוץ לאזור הזה, שיהיו שם. כן. זה אחד הדברים. לאלה שנמצאים בתוך הזה, לא בגלל הכלים, אלא בגלל החומרים המסוכנים. כן. כי זה נס, זה שה... אז זהו, הנה, טוב שלא קיבלנו את ההמלצה שלך, דוקטור לאור, כי לא קרה כלום. מזבלים את השכל. סלחו לי על השימוש המאוד... לא אקדמי. בביטויים המאוד אקדמיים, זה המיטב שאני יכול לסחוט מעצמי, מהנימוסים האוקספורדים שלי, להגיד שיפסיקו לזבל את המוח. זה שזה לא קרה. אלא
כי זה אחת, זו אחת המכשלות בדרך לתיקון. הנה עובדה, פשוט אחבלים. זה כבר לא אקדמי. אוקיי, בוא נדבר על רעידות אדמה. אתה יושב ראש ועדת ההיגוי הממלכתית של מדינת ישראל להתמודדות עם רעידות אדמה, והנה הטבח מעיד על עיסתו, והנה הטבח מעיד על עיסתו, שהעיסה, הדייסה, איך אמרת, לא מבושלת, לא תקינה, לא טעימה. אני אגיד לך, הפער בין הדייסה שאני הייתי רוצה, כדי, בוא נאמר, בעונג רב להחזיר את המנדט למי שמינה אותי לוועדת השרים להיערכות לרעידות אדמה, הפער הוא כעת, על פי מיטב שיפוטנו, אל זה מתכוונת הממשלה ומתכוננת. גם עושה צעדים מעשיים, אם תרצה לשמוע. 16,000 הרוגים, 90,000 פצועים, 36,000 לכודים בהריסות, 400,000 עקורים. ברעידת אדמה של פריט תרחיש. במצב הרבה יותר קשה ממה ש... מהעקורים דלוקס שהיו במלחמה האחרונה, ו-130,000 מבנים שינזקו או יארסו או יקרסו. כן. זה הפער בין מה שהיינו רגע, רוצים ובין מה שיש. רגע, זה התוצאה של רעידת אדמה באיזה מתכונת ומה תעשו? בעוצמה של רעידה שיכולה לתקוף את מדינת ישראל כל רגע. בכל שנייה. אם זה כנראה או יותר סביר בשבר הסורי-אפריקני, אבל יש עוד כמה שברים, ביניהם תקע כרמל ושברים באחיות ועוד בכל מיני מקומות שהם בסופו של דבר סביבנו, והתעשייה של החומרים המסוכנים והאוכלוסייה נמצאים בתוכם, בתוך אזור הסיכון הזה. אז כשעולים על על גדר המערכת, אז כולם קופצים, צריך שכפץ, וצריך מיגון, וצריך רכב כזה ורכב כזה, וכובעי פלדה. אבל את ילדינו אנחנו משכנים בכל מיני עורבות חסרות מיגון, חסרות עמידות, לזה אין כסף, או אין רצון. והתשובה היא רצון, וכל... אני מוכרח... כי אם יש רצון יהיה כסף. לא, כי יש מלא כסף. המון כסף הולך לדברים לא רלוונטיים. למשל? למשל לתרגילים, שאין קשר בינם ובין המציאות. עושים כל מיני הצגות בכל מיני דברים, ועוד פעם אני אגיד, בתחום שאני מופקד עליו. כן, אז בואו נראה, הבנו כבר שכך... למשל, בתרגילי מוסדות חינוך שהיו לפני, לא השנה האחרונה, השנה אחת לפני, עשו הצגה, שבכל מיני בשישה מקומות ברחבי הארץ הביאו לבית ספר מסוים שנבחר בקפידה דרך אגב על פי תקינות פוליטית, והביאו לשם ים של קבעים ואנשי פיקוד העורף ומגן דוד אדום ושוטרים, והיה סדר והמכשירי הקשר תרתרו. רק מה? זה פחות או יותר המקסימום שיכלו לעשות באותו יום, כי לא היו כוחות ואמצעים לדברים אחרים. או למשל, גם במשבר האחרון, במלחמה האחרונה, שהקימו מפקדה כדי לטפל במחל האמוניה, זה כבר פורסם, הדבר הסקנדליסטי הזה. עכשיו, החיילים צובו כדי לחלץ נפגעים. גם זה פורסם. אבל, ואני לא אזכיר, יש פריט מסוים בציוד של החיילים שפחות או יותר מאפשר להם לעבוד, להיות אפקטיביים, פחות מ-60 דקות. במילים אחרות, אם שלחו מכל 20 חיילים, אחד היה יכול להועיל למישהו. זאת דוגמה, זה בערך היחס של בין התכוננות לא ריאלית, שמצד שני, הנה, אתה יודע כמה כסף זה כדי שיהיו כאלה חיילים? לעומת זה, בגרושים מתוך הדבר הזה, עם האנשים שנמצאים בזירה שאותם החיילים אמורים לחלץ מהשטח.
היו שומעים שיעור ולומדים איך לנהוג ואיך להתמגן באמצעים הריאליים שלהם. הם עולם פשוט אחר. היו מרימים את עצמם כשקורה, מבינים עניין, כי אנחנו מלמדים את זה, מתעופפים משם, והיה נחסך הצורך להפעיל חיילים בלתי רלוונטיים, תכלס וירטואלים, למשימה שהיא פשוט מופרעת. אמרת קודם שאבל יש התקדמות ושעשיתם כמה דברים בנושא הזה. אנחנו עשינו בעניין רעידות אדמה. אני רוצה להגיד, כי בתוכנית כל אחד שלומד הוא יודע. במקומות אחרי ראוי, גם ראוי שידעו. כן. אם אתה מתכונן לרעידת אדמה, ברעידת אדמה יש גם שריפות ענק. ברעידת אדמה יש המון תאונות דרכים. רעיד ברירה. אנשים מתרגשים. כן. עוררות יתר. יש אירועים של חומרים מסוכנים, פריצות של חומרים מסוכנים ממיכלים, מצינורות, מהתנגשויות, ממיכליות שמתהפכות, כל מיני דברים כאלה. כלומר, זה מיקרוקוסמוס של כל הצרות, רק מה, הן באות תוך כמה עשרות שניות. התכוננת פעם אחת לזה, אתה מוכן להמון המון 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 מצבי חירום. ותת מצבים. ותת מצבים. ואז צריך פעם אחת להתכונן. ואנחנו לומדים את הדבר הזה. כן. עכשיו, אחד הדברים זה הכשרת האוכלוסייה הזאת. זה דבר שהתחלנו. וזה הולך לא רע, אם כי לא בקצב שהייתי רוצה. הייתי רוצה שזה ילך מהר. דבר השני, אנחנו פועלים, זה הימ"חים שלנו, שלא יקרה. זה הורדת מלאים שלנו, לחזק מבנים. רק בשבוע שעבר, הממשלה, זאת אומרת, זה נכנס, השבוע, סליחה, כן. זה נכנס לתוקף, כי הממשלה החליטה לפני, ועדת שרים החליטה לפני שבועיים, של תיקוני חקיקה שיעודדו חיזוק מבנים. טוב, זה טווח ארוך. הדבר הזה יוצא יש כבר, כיוון שיש כאלה שהם עוקבים, יש כבר הרבה מאוד אלפים של אנשים, של בעלי בתים, דירות, שהם מתכוננים לחזק את זה. בוא נאמר, מתי אני אהיה מרוצה? אחרי שנעשה, או שיחוזקו 40 אלף מבנים, עם כמה מאות אלפי דירות, כן, טוב, אז אני אהיה מבסוט. המשימה הזאת היא לא פשוטה, המשימה הזאת היא אפשרית, ואני לא יכול להתאפק מלומר שכל האימהות, רק כאלה, שאני אתן, או נוהגות לומר, אני אתן את החיים שלי בשביל הילד, שלא ייתנו את החיים, רק את הערך של גלגל הספר של האוטו. עם הערך של גלגל הספר של האוטו, אפשר לחזק את כל בתי הספר במדינת ישראל. ועם עוד איזשהו גלגל, אפשר לחזק את הדירות. כן. אז כל מי ש... הוא באמת אוהב את הילדים שלו ואכפת לו שהם ישרדו איתו, כדאי לו לעשות את זה. אין לך ספק שתהיה פה רעידת אדמה, נכון? בוא נאמר, אני לא פגשתי אף בעל מקצוע שיש לו ספק שתהיה רעידת אדמה. אם לא נידרס, גם אתה תזכה לראות את זה וגם אני. טוב, זה דברים ממש לא אופטימיים, אבל מה? אבל חייבים להוסיף אחרי האמירה הזאת, פסיק, כן. יש המון דברים כדי למזער את הנזק, כן. מרעידת אדמה לא, ומחומץ ומהכל. לפני הפסיק, בתחילת התוכנית. וזה אנחנו לומדים בתוכנית שלנו. אוקיי. זה בדיוק מה שאנחנו עושים שם. אוקיי, עכשיו לפני הפסיק, אתה אמרת בתחילת התוכנית, ועם זה אנחנו גם מסיימים, האם... שאלתי אותך האם מדינת ישראל הייתה ערוכה למלחמה, אתה אומר בדיוק כמו רעידת אדמה. זאת אומרת, נכון לעכשיו, למרות כל מה ששמענו בשורה התחתונה, אחרי כל מה שהבנו ממך בחצי שעה האחרונה, מדינת ישראל אינה ערוכה דייה לטיפול ברעידת אדמה. לא. לא לרעידת אדמה. וזה לא אחר. לא למגה פיגוע, לא לתאונה גדולה בחומרים מסוכנים שיש במפרץ, באופן שזה נעשה ומתנהל כרגע, גם לא במצב התודעתי, ובראש, לצערי, דרך אגב, אני חשבתי שזה קצת אחרת, למרות שכבר עזבתי את השירות הצבאי כבר לפני הרבה שנים, כנראה גם לא למלחמה. אבל ההיערכות הזאת היא יחסית פשוטה, תחילת הדרך בשתי נקודות. אחת, אמונית, להאמין שזה יכול לקרות, ולא
להיסחף להלם חלום, על משקל הלם קרב, ולהאמין שיש מזרח תיכון חדש בהקשר המלחמתי, שתיים, שלי זה לא יקרה, או שלא תקרה דברים כאלה, כלומר להאמין, והדבר הבא זה לעשות, יש המון המון שורה ארוכה מאוד של פעולות שאפשר לעשות, סביר לעשות, דרך אגב זול לעשות, וכולן מתכנסות תחת כותר אחד, ידע. כי כסף בתחום הזה המדינה שלנו משופעת מוצפת. בניגוד לכל אלה שאומרים שאין להם כסף לדברים האלה, אני פשוט רואה שהכסף נשפך רק באפיקים עקומים שלא למטרתם, ואני לא מדבר על תחומים אחרים, אני מדבר על תחומי החירום. דוקטור אפרים לאור, בשש אחרי המלחמה הדברים קשים אבל חשובים מאוד, תודה רבה לך. תודה רבה.